תראו לי סרטון מצמרר על אותו יהודי שעשה תאונת דרכים, הוא אשתו והילדים שלו, ושלא נדע, איבד את שלושת ילדיו ואשתו עדיין נמצאת תחת הרדמה. הוא בעצמו לא מסוגל להתלבש לבד, לא מסוגל לאכול לבד, והוא אומר, כמה אנחנו צריכים להעריך את הדברים הקטנים, את זה שאנחנו מסוגלים להתלבש לבד. פעם חשבתם על זה? אתם מסוגלים להתלבש לבד? תגידו תודה 1,000 פעם. כמה היה מוכן לשלם אדם שנמצא עכשיו תחת הרדמה או לא יודע מה בבית חולים ולא מסוגל לעשות שום דבר כדי לשבת עם אשתו על כוס תה בבית? פעם נהניתם ככה מהכוס תה? כאילו זה $1,000,000? ככה אנחנו צריכים להרגיש מהדברים הקטנים. אם נתחיל לשים לב לדברים הקטנים האלה, נתחיל ליהנות באמת מהחיים שלנו.